כמה זמן אתם ביחד? לא ביחד. הוא היה מת. יואו, רוני, מה אמרה לך רוני? מתי הפועל זכתה בתואר האחרון שלה? 2012, גביע המדינה. יפה, גדול. נגד מי? מכבי חיפה. נוסי גבור. נוסי גבור, ומי ניסה להציל מהקו שלא הלך? אייל משומר. יפה, טוב, אתה משומר אהובי. כך, 20. שתי שטרות. אחד, הלו. אחד, שלוש. שתיים, בונה, רוני גרידי. איפה גדל ניב זריאן? ניב זריאן, לא באר שבע, אשדוד. תשובה סופית? אשדוד. אשדוד. יפה, ואתם לצערי צודקים, יפה. כך, 20, הלאה. אשדוד, יאללה, עכשיו שאלה קשה, שקט, שאלה קשה על 40, סליחה שאמרתי שקט. שימו לב, מול איזה קבוצה רז טוויזר הפקיע העונה? ביי, אתה חייב, אני כבר לא מעודכן, אני לא בלוף. מכבי חיפה, ב-5-2. נכון, זה הטוויזר שם? בוא נלך על זה, ב-5-2. תסתכל על המצלמה, המצלמה פה, רוני. רז טוויזר, נגד מכבי חיפה, בסמי עופר. בלוף, אתה באימא שלי. יפה, זה שאלת 40. מה המספר של גוטליב? רק היא, שקט. נקנה להן ברד, פופקורן, מה שהן רוצות. פופקורן, איזה ילד מותק, פופקורן. יאללה, תלחץ עליה סוף משחק. אין שאלת 100? הלו, הלו. חבל על הכסף שלו.